תגיד, אתה אוכל, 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 סיימתי. אבל ההיפוך הזה זה כנושא שני רבים, כי זה כמו שדיברנו, זה באמת שפתאום אני מקבל כאילו ואני נעלם, או שזה כאילו גם איזה לבוש ו... לא, ביופי, תראה. פרקטית, אני כאילו נעלם? כן. כן? אתה לא בסדר, זה כאילו להבין שזה לא עוד לבוש. עכשיו בוא נתקדם. כן, לא, זהו, סופי, כאילו, סגרנו, אתה מבין? זהו, זהו. עכשיו בוא נמשיך, עכשיו סתכלו. אז אמרנו, עכשיו, כשאתה... אז עוד פעם נתחיל. אחד, זה אתה לא יודע מה אתה חווה. כשאתה פה ומסתכל, כשאתה פה, ומנסה להסתכל על העולם הזה, דרך העיניים של פה, אז אתה לא יודע שום דבר. אם אתה מסתכל רק לשם, אתה לא יודע שום דבר בכלל. אתה מסתכל, אם אתה פה ויודע משהו, ומסתכל דרך פה, אתה לא יודע. עכשיו, אבל אם אתה מתחיל לדעת משהו, אתה יודע שזה, אני רוצה את זה, אני רוצה את הכל, כי אני מהווה את הכל, אני עושה את הכל. זה סופר אגו. אני מהווה את הכל, כאילו, מה... אני רוצה את זה. רגע, ואם רע לך, אז זה עוד יותר טוב לך. למה? ואז גם החיים פה, אתה אומר, איזה טוב שבראתי את העולם. כי עכשיו אני, אם הייתי פה, תראו, מהצד שאנחנו מסתכלים לפה, אין שאלה למה בראתי את העולם. מהצד שאני פה, יש שאלה למה בראתי את העולם. עכשיו, מהצד שטוב לי מזה שבראתי את העולם, אני אומר, תראה איזה טוב שבראתי את העולם. כי אם הייתי פה, אם הייתי רק פה, הייתי חושב שאני אלוהים, ולא הייתי יודע שאני אלוהים, אז מה זה שווה? עכשיו בראתי את העולם, מה? הייתי פה בתאי אלוהים. כן, טוב. אני אלוהים, אבל אני לא יודע שאני אלוהים. עכשיו אני פה, ואני אלוהים, אני יודע שאני אלוהים, ויש לי אין סוף זמן ואין סוף מקום לחוות שאני אלוהים. אתה יודע, זה טוב זה? כאילו, מה זה שווה שאני בשלמות ואני לא יודע? אז אני יוותר טיפה על השלמות, ועכשיו אין סוף שלמות. אני מוכן טיפה להיות בפחות שלמות, אבל עכשיו אני יודע שאני בשלמות. אין סוף זמן, אין סוף מקום. אלא מה הצרה? הצרה היא שיש גם את ההיפוך. זאת הצרה. עוד פעם, תלוי מאיפה מסתכלים. כי מפה אין שאלה, מפה זה טוב מאוד, ומפה זה רע מאוד. מה ההיפוך? ההיפוך אומר, שימו לב, כשאתה זוכר שאתה, כשחזרת שהכל, אי הבנת שהכל אחד. והייתה לך שום שאלה, חזרת. עכשיו, אתה מסתכל אחורה, אין לי שאלה. אפילו, אתה משתתק. עכשיו, קורה לך משהו רע, ואז אתה אומר לעצמך, למה זה קורה לי? אז תשובה אחת אמרנו, ככה אני רוצה. וואלה, ככה אני רוצה, איזה כיף, אני אלוהים. אבל יש גם את התשובה הפוכה, שאומרת, אבל למה שאני רוצה כזה דבר? כאילו, למה שאני רוצה כזה דבר? כי אני אלוהים, אני רוצה לדעת שאני אלוהים. ומצד שני, כן, אבל למה שאני רוצה לדעת שאני אלוהים? מה זה נותן לי? שום דבר. אז אתה אומר, בעצם דפקתי את עצמי. כי היה לי הכל מושלם, כן. כל כך מושלם עד כדי כך שלא ידעתי שזה מושלם, ואני ברוב טיפשותי, כאילו, סתכלו. כי מהצד שאתה חווה שאתה המלך, אתה אלוהים, אתה אומר, איזה צעד חכם עשיתי, איזה קטע, איך עלה לי הרעיון שהכל היה מושלם, ולא ידעתי שזה מושלם, ופתאום עכשיו בא לי רעיון לעשות מעצמי. אתה אומר, המנגנון שלי כל כך טוב, המנגנון הזה הוא כל כך טוב, שהוא יצר משהו שיוכל לחוות אין סוף טוב. וואה, טוב ומתיר. כן, אתה אומר, למען מטרה טובה, כי אם טוב לך, אתה אומר, תראה איזה, אתה אומר, כאילו, ה-DNA, החומר הבסיסי, תראה איזה טוב הוא. נוצר עכשיו אין סוף טוב מהמקום הזה, למה? כי אני עכשיו יכול אין סוף זמן לחוות שאני מלך. אבל אז אתה מסתכל גם על הצד השני, אתה אומר, כן, אבל מהצד שהכל מושלם, למה אני בכלל צריך לחוות שאני מלך? מה זה נתן לי? עכשיו יש לי רע, וכל הזמן רע לי. כי נכון שאני יכול לחוות שאני מלך, אבל גם כל הזמן יש לי חיסרון. ואז אתה אומר, אז אתה בעצם קולט באיזה מצב גרוע אתה. כי אתה אומר, זה לא אני החלטתי לברוא את זה בכלל. סוג של הכחשה עצמית, תראו. מהצד שאתה חווה שאתה המלך, אתה אומר, איך אני אוהב את עצמי? כאילו אתה כאלוהים. איך אני אוהב את עצמי כאלוהים? כל הכבוד לי כאלוהים. איך אני אוהב את המציאות? מלא אהבה עצמית. אוהב, איזה כיף. אבל מהצד שאתה אומר, רגע, אבל אם הכל היה לי מושלם, מה הייתי צריך את הכאב ראש הזה? עכשיו בכל דבר יש לי פה חיסרון, יש חיסרון כזה, נכון שאני יכול לחוות שאני מלך, אבל אני גם יכול לחוות רע. אז אתה אומר, תראה איזה עסק בי זה, שאני כאלוהים, המצב כל כך גרוע, שאני מושלם, לא הספיק לי,
שם דפקתי את הכל. זה כמו שאומרים, ניסית לשפר, ודפקתי את זה. וואי, זה יפה. אפילו אם רואים, אבל שהוא היה מושלם, הוא היה לא טוב, אז דפקתי את עצמו, כדי שיהיה רבה. אבל לא, אבל הקטע הוא שאתה כאילו חווה את שיא הרע בעולם. נו, אין רע גדול מזה. אין רע גדול מזה. למה אין רע גדול מזה? שזה גם טוב דרך הרע. למה? כי אם אין רע לא, הוא אומר, אולי יהיה לי טוב. אבל אם אתה יודע שאתה כאלוהים, דפקת את עצמך לתמיד. אין רע גדול מזה. זאת אומרת, אני כאלוהים, יש לי את כל הכוח בעולם, מושלם לי, ואני מצמצם את עצמי, דופק את עצמי משל שום דבר. אילו, זהו. ואני לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. למה? כי אני רוצה, ואני לא יכול לעשות נגד מה שאני רוצה. כאילו, אני כאלוהים, דופק את עצמי, בורא את העולם, בורא את עצמי, יוצר לעצמי רצונות, חסרונות, אין סוף זמן, אין סוף מקום עונש. אתה יכול להגיד זה אין סוף זמן, אין סוף מקום טוב, אתה יכול להגיד זה אין סוף זמן, אין סוף מקום עונש, רע, כי יש בכל מקום, בכל מה יש חיסרון. אני כאלוהים מצמצם את עצמי, וזה לא נותן לי כלום. כלום זה לא נותן לך בתכלס, בסוף זה לא נותן לך שום דבר. אבל הייתי פה כבר היה מושלם, מי צריך את הקיום הזה? לא זכרת אבל. מה? לא זכרת שזה מושלם. אתה אומר, אני לא צריך, מה אני צריך את כל הברדק הזה? מה זה נותן לי? אבל אתה לא יכול לעשות שום דבר. כי אתה כאלוהים עכשיו רוצה שזה יקרה. מה אתה יכול לעשות? אז אתה אומר, תראה איזה מנגנון מחורבן, שאני כאלוהים כל כך גרוע, זה שיא השיאים, אין שנאה עצמית גדולה מזו. יש לו פיצול. מה? יש לו פיצול אישי. לא פיצול, יש הכל. אלוהים זה גם הכי טוב, גם הכי רע, וגם הכי לא טוב ולא רע, וגם הכי גם טוב וגם רע. עכשיו, אני מסביר עוד פעם. אז תסתכלו, אז אתה אומר, אני כאלוהים, אני כאילו, שאתה אומר, אני, אתה מתכו... יש, שאתה חושב שאתה המלך, תסתכלו, ואדם אומר, אני. אם הוא מתכוון לפה, מה אתה חושב על עצמך? לא יודע. אם אתה חושב שאתה המלך, מה אתה חושב על עצמך? אתה אומר, אני... גם אלוהים, גם צמצמתי את עצמי, גם יודע שאני אלוהים, גם טוב לי, הכל. ויש את הצד ההפוך שאומר, שאתה אומר, אני, מה אתה מרגיש? הציע רוע. הציע זה, אתה אומר, תראה, כאילו, אני כאלוהים, תראה מה עשיתי. כאילו, מה אני עושה לעצמי? כאילו, מה אני עושה? זה, מה? יש את ה... יש את הלא יודע. יש את הכי טוב. יש את הכי רע. יש שמות את הביטול. ויש את המצב של כולם. גם טוב לי, גם לא טוב לי, אני גם רוצה את זה, אני גם לא רוצה את זה, אני גם שלם את זה, אני גם שלם את זה. שזה השתקפות של שני ההיבטים. שהם השתקפות של הלא יודע. כאילו כל הלבטים, נגיד בן אדם חולה, אומרים לו, זה טוב לך או רע לך, אז הוא גם חושב שזה טוב, בסוף הוא גם חושב שזה טוב, הוא גם חושב שזה רע. אז, אבל זה השתקפות של הכי טוב, הכי רע. וזה השתקפות של לא יודע. אז אתה אומר, טוב, אז זה הכי טוב או הכי רע, אני מלך או עבד, לא יודע. אבל בלא יודע, הגעת על השתיקה. עכשיו שים לב, כשבן אדם מביא, כשבן אדם חווה את שיא הרוע, הוא מגיע לאחדות, וכשהוא חווה את שיא הטוב, הוא מגיע לאחדות. למה? בוא נתחיל בשיא הטוב. כשבן אדם נמיד חווה, אני המלך, זה קרצוני, זה קרצוני, זה קרצוני, זה קרצוני, זה קרצוני, בסוף כל כך טוב לו, עד כדי כך ש... הוא לא יודע שטוב לו. נכון. כאילו, כי כדי לדעת שאתה המלך, אתה צריך לסבול קצת, אחרת מה... אז אני המלך, אז מה? כאילו, אין כאן שום משמעות לאני המלך. זאת אומרת, אם אתה כל הזמן טוב לך, אז מה אתה מרגיש? לא יודע. כאילו, אין לך למה להשוות את זה. אבל, אם, אבל, אבל גם אם רע לך, זה מביא אותך ללא יודע. כאילו, אם אתה תמיד טוב לך, אז מה אתה מרגיש? לא יודע. אבל אם תמיד רע לך, אז גם אתה מגיע ללא יודע. קודם כל, כי תמיד רע לך, אז אתה כבר לא מצפה לשום דבר. בוא נחדד, אתה לא מצפה לשום דבר. כי אם רע לך, אתה אומר, אולי משהו יקרה, אולי יקרה נס, אולי איזה מלאך יעזור לי, אולי אלוהים יעזור לי, אולי משהו. אבל אם אתה מבין שאתה אלוהים בכבודך ובעצמך, עכשיו מצמצם את עצמך ועושה לעצמך רע לתמיד, למי תצפה שיעזור לך? אתה מיואש? לא מיואש, זה הרבה מעבר למיואש. זה מה שנקרא במילות השיר, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. בדד אליך, מה זה אומר בדד? אני אלוהים, בדד, בודד. בלי עתיד, בלי עתיד, בלי עתיד, בלי עתיד, בלי עתיד, אין מה לצפות. אתה אומר, אני כאלוהים,
מצמצם, ועכשיו אני אסביר לכם עוד משהו, נגיד שבן אדם עולה לבן קופץ מתאבן, נניח. ונניח שהוא מחליט, ונניח שהתודעה שלו נעלמה, נניח. אז מה קורה לתודעה שלו, אם אנחנו מסתכלים על זה מפה, מה קורה? היא בעצם מתמזגת עם כל שאר הדברים. נכון. אז הוא עדיין סובל בתוך כל שאר הדברים. זהו, אין מוצא, אין מוצא. יש אחדות. מה? איזה פספסתי, אם אגב אני סובל, ואחדתי... בוא נגיד שאני דלת הקפץ, נניח. אני עכשיו שאלה... אבל בוא נניח, אבל בוא נניח גם שהתודעה שלך לא קיימת. כאילו, כי אם היא קיימת, לא עזר לך בשום דבר. כן. אתה קיים. אבל אם... חוץ מבעיה אחת, שאם אתה קיים ואתה בלי גוף, יש לך רק בעיה אחת, שאתה לא יכול לדבר איתי. זכור, זה גם שיקול. כן. לא, אני מדבר עצינות. זכור. כן, אני חכה לך שתגיע למעלה. אני חכה לך שתגיע למעלה. אני מבחינתי שוקל להתנחל פה. אין בעיה, לא, אני רציתי להביא קטור. רגע, אני אומר, אבל גם נגיד שהתודעה שלך נגוזה, אז מה קרה לה בעצם? התמזגה עם כל השאר. כאילו, האנרגיה שלך, לא, נגיד שאיבדת את הזיכרון, נגיד. אז מה בעצם קרה לך? הגוף שלי. לא הגוף, אז לא מתאים מהגוף, אתה אומר, הגוף קיים בכל מקרה, שנינו יודעים את זה. אם אתה קופץ מהגג, הגוף שלך לא קיים? יהיה קיים, הוא קיים. נו, נכון, אבל עדיין קיים. כן. אני אומר, אבל גם התודעה... התודעה פה, אני אומר. אז אני מסביר לך. התודעה, תקשיב, כמו שהגוף נשאר קיים, גם התודעה נשארת קיימת. זו שהיא במקום אחד או שהיא מפוצלת. הגוף הזה, הספר הזה, תמיד יהיה קיים. או בצורה הזאת, או בצורה אחרת. אבל הוא תמיד יהיה קיים. אם אני חותך אותו, אז הוא קיים. אם אני שורף אותו באש, אז הוא קיים בצורה אחרת. אבל זה הזיכרון שלי, זה הסמל שלי. אבל זה עדיין קיים. זה נכון לי. כי אתה עדיין סובל בצורה אחרת. זה כמו לדוגמה... אבל זה לא אני סובל. אני סובל עכשיו בגלל שיש לי את הזיכרון ואת התודעה שלי. אתה לא מבין אבל שזה אתה? אתה לא מבין את זה? בגדול אני מבין שהכוח זה אני. נו. אבל אם אנחנו באים... אם אני עכשיו עושה עליך איקס... אם אני בהתרדות... תקשיב, נגיד שאני עושה עליך איקס. מה קרה לתודעה שלך בעצם? התפצלה, זאת אומרת שכולם עכשיו סובלים יותר. בוא נניח נגיד שהוא בתוכו מרכז 10% מהסבל בעולם. פעם עשו עליו X, אז מה קרה לסבל שלו? התפצל על כולם. אבל זה אתה סובל בתוך כל הגופים האחרים. אתה, שסבלת עכשיו בגוף הזה, סובל עכשיו בגוף הזה אחוז, בגוף הזה אחוז, בגוף הזה אחוז, כאילו התפצלת לכל המקומות, ועכשיו אתה סובל בכל המקומות. בוא נראה, הבנתי. הוא פלוני אלמוני קפץ מהגג והתאבד, נכון? אני חושב שהתודעה שלו נשארת. בכלל כבודד, בפני עצמו. בסדר, אם אמרת שחלק מהסבל שלו עובר אליי, אני כרגע לא מרגיש שיש לי יותר סבל. לא התלבטת פעם, אמרת מרגיש פתאום יותר סבל? קרה לי, גם שבא. זה היה כי מישהו קפץ ואתה נכנס בך הרוח שלו. לא, תחשב בהיגיון, הגוף שלך יכול להיות שהוא פעם היה שייך למישהו אחר. כי מישהו אחר היה לו את הגוף, והאטומים האלה עברו והגיעו אליך. אבל זה לא הגוף, זה כמה נקודות שכאילו שאני פעם הייתי דעת. כל הגוף שלך, נכון. כבש, דעת. זה חיבור, לא.